בואו נארוז מתנה לגמד והענק, אנחנו משחקים בכיתה. היום יום שישי, אני כבר רוצה לארוז את זה כדי ביום שבת שאני לא אתעסק בזה, אני צריכה להתעסק במשהו אחר ביום שבת. אני שנייה אביא את כל הדברים אוקיי, הבאתי את כל הדברים. דבר ראשון זה מה שאני הורדת לו. אוקיי, נניח את זה באמצע. עטיפה אתם תראו בסוף. אוקיי, מקפלים ככה. כבר שמתי דבק במקומות שצריך להיות דבק, כי ברגע האמת אף פעם אין לי כוח לזה באמת. דבק, טעות שלי. אחד פה. אוקיי, ככה זה בעצם נראה, ווואלה, אהבתי על זה. עכשיו כבר הכנתי את זה. הכתב פשוט נראה מחורבן כדי שלא יזהו אותי. מן הסתם, הגמד והענק, לא בא לי שיזהו אותי. טוב. היום אני הבאתי לו בקופסה כי לא היה לי מה לארוז. אבל ביום ראשון הוא הולך לקבל אריזה מושקעת. עכשיו אני רק אשים סרט ותראו את הטכניקה הכי מגניבה בעולם. לוקחים סרט בכל צבע כלשהו וגוזרים בערך אורס יחסית ארוך, כזה משהו כזה שיהיה ארוך. תראו מה עושים. לוקחים את המתנה ושמים פה את החוט ואז הופכים ככה כדי לקשור. אחד, וקושרים עוד פעם כדי שזה יחזיק. שתיים. אז אחרי שעשינו ככה, ניקח חוט לפה וחוט לפה שככה, ונשמה בצבע כזאת. נעשה גור קשר כפול עוד הפעם. שזה את הקשר הכפול אני עושה לולאה, עוד לולאה, ועושה קשר בפי.